אחת השאלות המרכזיות בחברה המודרנית נוגעת להכרה. כולנו כיחידים וכקולקטיבים דורשים הכרה. הכרה בזכויותינו, הכרה בזהותנו, הכרה בערכנו, הצורך הזמני היחידים אל מול בני משפחותיהם ודמויות סמכות בחייהם, קהילות אל מול החברה שסביבם, נשים כציבור מובחן אל מול יחסי הכוחות הקיימים, וכמובן גם תנועות לאומיות אל מול הקהילה הבינלאומית כולה. ההכרה נדרשת בזמננו דווקא משום שהמנגנונים החברתיים הפשוטים של החברה הפרה-מודרנית, ההיררכית והמסורתית התפרקו. בעולם ההוא כל פרט נולד אל תוך מקומו, שגם אם לא היה מזהיר, היה קבוע. לכל משפחה היה את מעמדה ותפקידה, לכל עדה את מדרגתה היחסית אל מול הריבון, המלך, ולכל זרם דתי או את רשימת מגבלותיו והפריבילגיות שלו. הבהירות בהגדרת הזהות נבעה מההיררכיה המובנת מאליה, מהמוסדות המסורתיים הבלתי מעורערים ומחוסר האפשרות לניידות. ברגע בו אלה התערערו, ברגע בו כל בני אדם נחשבים שווים ולא נקבע מקומו ודירוגו של אדם בלידתו, דווקא אז נדרשת ההכרה מהסביבה, אותו הנהון מקבל ומאשר שדובר הן לפנים הניצבות מולו. דרושה ההכרה אפוא ללא ספק, אולם מאליו עולה ונשאלת השאלה איך מעניקים הכרה. נדמה לי שכולנו נסכים שקבלה אוטומטית אינה הכרה. אם אני אוהב את שיריו של משורר מסוים אך ורק מפני שהוא נמנה על קבוצה שדורשת הכרה, פרדוקסלית אני לא נותן לו הכרה, שהרי לא באמת הערכתי את שירתו, אלא בסך הכל נהניתי לדרישה, לדרישה המוסרית חברתית. כך אני יכול לנהוג באפליה מתקנת ולדאוג שיהיו נשים כמספר הגברים במקום עבודתי, אולם זה לא מבטיח שבאמת אעריך את עבודתן. הדוגמאות האלה, כמו רבות אחרות שאפשר להעלות, מעוררות את החשש שיותר מהכרה יש כאן צורה משוכללת, לפעמים, של פטרונות. מאידך אולי, בכל זאת, זאת התחלה בלתי נמנעת של הדרך, של מה שבסופו של דבר אכן יהיה הכרה אותנטית. אולי אין ברירה אלא להתחיל במצוות אנשים מלומדה, תוך תקווה שאחרי המעשים יימשכו הלבבות. ערב טוב. שמי תומר פרסיקו, ואני רוצה לברך את כולכם על שבאתם לכאן לערב נוסף בסדרה שמתקיימת במרכז למורשת היהדות על שם צימבליסטה, בחסותו של ראש המרכז פרופסור דן לאור, תחת הכותרת "יהדות במחלוקת, שולחן עגול בענייני השעה". הערב הנוכחי יוקדש לדוח ביטון וננסה להעמיק בו, בו בשאלות כמו זו שפתחתי בה. ועדת ביטון, בשמה המלא, הוועדה להעצמת מורשת יהדות ספרד והמזרח במערכת החינוך, הושקע בפברואר 2016, אדר תשע"ו, על ידי שר החינוך נפתלי בנט. בראש הוועדה עמד המשורר וזוכה פרס ישראל בספרות ארז ביטון, ותחתיו עמלו רבים וטובים שהזמן קצר מלמנותם. ב-7 ליולי א' תמוז הגישה הוועדה את מסקנותיה. המלצותיה של הוועדה רבות ושונות. הוועדה המליצה על הוספת שדה ידע שלם לתוכנית הלימודים בבתי הספר, כאשר תחומים כגון היסטוריה, ידיעת הארץ, ספרות ואזרחות יעודכנו בפרקים מת יהדות ספרד וארצות האסלאם וישולבו יצירות ממורשתם. הוועדה המליצה על הפקת סדרת טלוויזיה שתעסוק בתרומתה התרבותית של יהדות זו לציונות ולפיתוח הארץ. הוועדה המליצה גם על הוצאת טיולים של בני דואר לנוער בארצות הבלקן, ספרד ומרוקו במסגרת סיורי שורשים והכרת המורשת היהודית בארצות אלו. הוועדה המליצה על איזון הרכב המל"ג, המועצה להשכלה גבוהה בנציגים מזרחיים ועוד המלצות נוספות. אנחנו בתחילתה של שנת הלימודים הראשונה שלאחר המלצות אלה, מה מהן נתממש? האם טוב שמשהו מהן נתממש? נמצאים איתנו המשורר חתן פרס ישראל לספרות ושירה עברית לשנת תשע"ה ויושב ראש הוועדה מר ארז ביטון, פרופסור ירון צור מהחוג להיסטוריה של עם ישראל באוניברסיטת תל אביב, המתמחה בתולדות יהדות ארצות האסלאם ובכלל ויהודי צפון אפריקה בפרט עוברת עדינא בר שלום, מייסדת המכללה החרדית וכלת פרס ישראל על תרומה מיוחדת לחברה ולמדינה לשנת תשע"ד. דניאל בן סימון, עיתונאי, חבר כנסת לשעבר מטעם מפלגת העבודה ומחבר הספר המרוקאים, הוצאת כרמל. הוא פרופסור ניסים קלדרון, פרופסור אמריטוס מהמחלקה לספרות עברית באוניברסיטת בן גוריון והמכללה האקדמית ספיר. בעבר עורך כתבי העץ סימן קריאה ומקרוב. נשמע אותה מיד ואני בטוח שמצפה לנו ערב מעורר ומעניין. אבל לצפות המילה הראשונה, כמו גם המילה האחרונה, יקבל ארז ביטון. מר ביטון, אשמח אם תעלה לבמה.